כל השבוע ליווינו כאן את מרטין אלמוג, איש עסקים ישראלי בטורקיה. אתמול בערב בעצם הוא חזר לארץ. שלום לך. שלום נדב. נו, אז איך היה? היה בסדר גמור. היו יומיים של עבודה רגילה. ומתי חזרת לארץ? חזרתי אתמול בערב. עבודה רגילה, אבל במגבלות המצב אני יכול לתאר לעצמי. זו עבודה רגילה, כאשר יש רעש תקשורתי מאחורה, זה נכון. גם אני וגם החברים הטורקים היינו ערים למה שקורה ברקע. תאר לי נגיד את הדינמיקה שלך מול הקולגות הטורקיים. איך זה עובד עכשיו? יש תחושה של מבוכה, אי נעימות או עסקים כרגיל? אני חושב שזה יותר אי נעימות מהצד שלהם, פחות עניין של בלבול, כמו שאמרתי שלשום, יותר עניין של קצת אי נעימות שהם לא יודעים איך להתייחס לכל הצהרה פוליטית, שכל יום יש משהו חדש. וההרגשה שקודם כל עסקים כרגיל, זאת אומרת שום דבר לא משתנה, יש חוזים, יש הסכמים ומקיימים אותם. אבל מה אתה אומר אי נעימות? זה ברמה שהם מתנצלים בפניך, אומרים שארדואן לא מייצג אותנו? זאת מתנצלות מבחינת, או אי נעימות מבחינה הזאת של פשוט מאוד קצת לא נעים להם. עכשיו גם יש גילויי עוינות שאתה נתקל בהם? לא, ממש לא. לא היו שום גילוי עוינות, גם ברחוב, למרות שלא יודעים בדיוק מי אני ברחוב, לא היו שום גילוי של עוינות. אני אגיד ברחוב, בכל אופן, אם מישהו מזהה את המבטא או את הדרכון שלך, אז אנשים נשארים שווי נפש או שזורקים לך הערה או מבט? לא, קודם כל בנסיעה הזאת לא הגשתי שום דבר חריג. אני יכול להגיד לך, הייתי גם אחרי סיפור של המרמרה, הייתי גם בתוך עופרת יצוקה. בזמן שהייתה עופרת יצוקה הייתי באיסטנבול. אז הייתה באמת עוינות ברחוב, אז באמת היו שלטי חוצות ענקיים. היה המון פרסום בחדשות וכולל גם הפגנות, ושם אולי באמת בתקופה הכי פחות נעימה שהייתי באיסטנבול. ובשדה התעופה בדרך הזו הכל היה חלק או שעשו חיפושים? ממש חלק לגמרי, כמו בכל נסיעה. טוב, בקיצור, ככל שזה תלוי בך, אנחנו נראה אותך ממשיך להגיע לאיסטנבול גם בתקופה הקרובה, כאילו כלום. אמת, אני אמשיך כרגיל, אין שום דבר לא השתנה מבחינתי, לא מבחינת החברים הטורקים, הכל כרגיל. אבל אין איזה קטע, נגיד, כמו שליברמן מגדיר את זה, של הכבוד הלאומי, שאתה עכשיו רוצה אולי להחרים אותם? לא, קודם כל השיחות שלי זה עם חבר'ה שאני מכיר אותם כבר שנים, אז כשאנחנו יושבים ומדברים ומדסקסים, אז הכל דיבור מאוד מאוד פתוח. לא, אבל כאילו מבחינתך כישראלי, שאתה אומר, אם זה היחס של המדינה הזאת, אני לא רוצה לעשות איתם עסקים, זה לא מחשבה? אני לא עושה עסקים עם פוליטיקאים, אני עושה עסקים עם אנשים, עם אנשי עבודה, עם אנשי ההייטק הטורקים, ואיתם יחסים ממש טובים, ממש טובים. אוקיי, מרטין אלמוג, תודה. כל טוב, תודה נדב.